מה קורה? במבט לאחור, היית רוצה מורה שהיא רובוט? ברור. היא נחמדה, אולי היום היא תשחרר אותי מוקדם. מותר להגיד שאני לא רוצה לבוא לבית ספר? לא הייתי רוצה לבוא לבית ספר. אם הייתי מגלה שמישהו הוא רובוט, כנראה שהיו לי פשוט הרבה שאלות לשאול אותו על איך, מה, מו, זה, אבל... או שהייתי גונבת אותו ומתכנתת אותו מחדש. זה נראה לי די מגניב כל הקטע הזה. אם אני חושבת שממש הייתי רוצה מורה כזאת, זה נראה לי מגניב כזה, אחת משלנו, לא סתם איזו עוד אחת, ואנחנו נחנך אותה כמו שצריך. לא הייתי רוצה שהיא מורה שהיא רובוט, אבל הייתי רוצה מורה שהיא כמו שאני, והיא יוצרה במיוחד בשביל הדבר הזה, כדי להיות המורה הכי טובה בעולם. ברור, זה הכי מגניב בעולם. לא, אין מצב. למה לא? נראה לי הפכת שיעורים ליותר מעניינים. שפכת עליה מים ולוצאת לי יום חופש בים, לא יודעת? נראה לי הדבר הכי נכון לעשות. אני לא מרגיש רובוט אף פעם. האמת שההליכה בתלם והשמירה על העדר היא משהו שתמיד הציק לי. אתה צריך ללמוד בעל פה הרבה דברים שאחר כך... לא בקטע רע, אתה לא משתמש בהם בחיים הבוגרים. אז זה קצת המקום הרובוטי. איך זה יכול להיות? היא נראית בדיוק כמו... יש את הקטע הזה שתמיד צריך לזכור ולשנן. ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ואתה לפעמים צריך לזכור, לשנן כמו רובוט. ללמוד, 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 אז אתה צריך לעשות. אתה לומד למבחנים, אתה משנן כמו רובוט. בדיוק מחר יש לי מבחן, אבל כבר שיננתי כמו רובוט. איזה דבר או פעולה בחיים היית רוצה שרובוט יעשה במקומך? לסדר דברים בבית, להכניס כלים למדיח. רובוט שעושה לי מבחנים. שיעורי בית. זה יחסוך ממני המון שעות תסכול ועצב. שילך גם לבית ספר במקומי. וואו, כל כך הרבה דברים. קודם כל, בכל הנוגע למטלות הבית, של להוציא את הזה ולשים את השקית אחרי הזה ו... שיתעורר בבוקר. ואז את המשך הפעולות כבר אני הייתי עושה, אבל ההתעוררות עצמה, אני הייתי צריך עזרה רובוטית בשביל זה. וואו, תהיה רובוט שיהיה איתי בלילה, שכזה יקריא לי סיפור, יכין אותי לשינה ויגיד לי מה הולך להיות לי מחר, אם יהיה לי טוב או לא טוב. לבשל. אני לא חזקה בזה, ואם יש רובוט טוב שיודע לבשל, במיוחד קוסקוס, קובה, שיהיה טעים. שימדוד בגדים במקומי. להוריד, ואז עושה עוד מידה ועוד זה. לא, שמי שימדוד, אני אראה איך זה נראה, אם זה יפה לי או לא, וזה. באתי לכאן עם המאמנת כושר שלי, אם אני יכולה להצמין אותו אליה, ושהוא יתאמן במקומי, אין לי שום בעיה. ספרי לנו פדיחה טכנולוגית שלך. לא. אני לא יודעת, אני טכנופובית. אני מסוג אנשים שאומרים, אני מסתכלת באינטרנט ולא גולשת באינטרנט. לא נגעתי בטלפון בזה, אלא סטורי. דיברתי עם חברים באינסטגרם, והיה לי מסתבר שלחצתי על הסרטון מסך, אתם מכירים את זה? זה הופעל ולא שמתי לב. ועכשיו מסתבר שכל תמונה ודברים ששלחו, אז באמת צילמתי מסך להכל. והם אומרים לי, בוא, אתה מצלם מסך, אמרתי להם, אני לא, וציימתי את הגלריה והראיתי להם וכלום לא קרה. ואז אחרי זה יומיים אני גולש, צילמתי כמה ימים כאילו של סרטונים. מביך, אין לי זיכרון בטלפון מאז. אל תיכנסו לאינסטגרם שלי שהייתי קטנה, זה לא רלוונטי, זה לא... לא. אני חושבת הפניחה הכי גדולה זה ששנה שלמה לא הבנתי איך אנשים מוסיפים תמונה מהפיד לסטורי. עד כדי כך שהייתי צריכה לשאול את המנהל שלי איך הם עושים את זה, ואז הוא הראה לי שיש את האפיפון הקטן הזה. כן, אז אני באמת לא יודעת כלום. אתה נכון?